חזרנו לעבוד עם רעיון תחבולני, וזה מה שאנחנו עושים מאז. אנחנו מתמרנים בשיטה הבאה, אנחנו מקטרים מרחב, מנקזים ממנו את האוכלוסייה כדי שהאוכלוסייה לא תשמש מגן אנושי, ואז התפיסה של החמאס היא ריקה מתוכן. אנחנו מפעילים עוצמות אש חסרות תקדים, באמת חסרות תקדים, באים מכל העולם ללמוד את זה, כי בתקופת אביב כוכבי ותומר בר נבנתה יכולת כזאת, זה לא ביש מאין. בנינו טכניקות לחימה, בנינו אמון חזרה בין חיל אוויר ליבשה, כי האמון הזה עבד בשלג, כשהחיל אוויר הרג מלא חיילים ישראלים בגלל שטויות שהיבשה עשתה. אז הוא אמר, אני לא משתתפת בקרב היבשתי, תאשימו אותי במה שתאשימו אותי, אבל לפחות אני לא יהרוג חיילים ישראלים. ולקח לנו 40 שנה לצאת מזה, מחוסר האמון הזה. ואחרי שקיטרנו, אחרי שהוצאנו את האוכלוסייה, אחרי שהפעלנו אש, אנחנו תוקפים תמיד בניגוד לכיוון הערכות האויב. גם כשהאויב משנה את הערכות שלו. וזה המפתח המרכזי להצלחה, יש פה עוד הרבה מפתחות, אני לא אעבור עליהם.